זה הפגנה בלתי אלימה של ישראלים, פלסטינים ובינלאומיים. תפסיקו להשתמש בכוח! אין לכם שום סיבה להשתמש בכוח! שמע, המאבק בין ילין הוא מפחיד. אני יכולה להגיד את זה בתור מישהי שהשתתפה בהפגנות, משתתפת בהפגנות כבר כמה שנים. זה בעצם רמת האלימות הגבוהה ביותר שאני נתקלתי בה. אתה עושה פה? אתה לא רואה שאתה גונב אדמות לאנשים חסרי קול? אתה לא רואה את זה? אתה לא רואה את זה? אתה שולח את החיילים שלך כמו כלבים לחנוק אותנו ולבעוט? המאבק העממי נגד הגדר, שהוא מאבק באמת של גברים ונשים וילדים, והוא לא חמוש, והוא נראה לי לפחות על פניו כבאמת אקט של דמוקרטיה ישירה ככה טהור, של אנשים שיוצאים לאדמות שלהם, שזה גם מאבק שהרבה אנשים לכאורה יכולים להזדהות איתו, כי זה מאבק על זכות הקניין החשובה שלנו. אנשים שנלקחו מהם האדמות והם יוצאים להתנגד לזה בצורה הכי, הכי פשוטה וברורה שיש. אם בכפר בילעין מהר מאוד ההפגנות עברו לימי שישי, הפגנות שהמטרה שלהם הייתה בעיקר סימבולית, בעיקר להנחיח ולתת נראות לפרויקט הזה של הגדר, אז הכפר ניאלין מתמקד יותר, אני חושבת, בבאמת ניסיון פרקטי לעצור את העבודות. והפלסטינים בליווי הישראלים ובינלאומיים מגיעים לתוואי העבודות, במטרה לעצור את העבודות, במטרה לעצור את הבולדוזרים, ולא מעט פעמים גם מצליחים בכך. נתן לך סמכות להיות פה, קח את התחת שלך בטעוף. יש לי סמכות להיות פה. קח את התחת שלך בטעוף. יש לי סמכות, לך אין סמכות להיות פה. אני פה בהזמנה של בעלי הקרקע. בעלי הקרקע? כן, בעלי הקרקע. לא תגור בפלסטין. איך אתה תגור איפה שבא לך, אל תגיד לי מה לעשות. היי! מדינה כמו מדינת ישראל, שמגלה רשלנות ואפילו מדיניות של אי ריסון בשימוש בכוח כלפי מפגינים, כלפי ציבור כבוש, מדינה כזאת בעצם סוטה מדרכה של הדמוקרטיה כערך וכתפיסת עולם. ولا في دفاتر ولا في عيادات انت دونت لا واسطه كنت ذا دكتور لا يما لا and this bomb this bomb shot at the young one and half a year and they don't allow us the soldier to go to the doctor הגענו לקרבת הבולדוזרים והעבודות הופסקו ואז הגיע כוח של מג"ב אחד מהם הכרתי בעלה בברך העלה שלו נשברה הוא השאיר מחבר שלו עלה נוספת והמשיך להכות את האנשים שניסו לפנות את משם מה הצעירי מדינת ישראל לומדים מן השימוש הברוטלי בכוח נגד מפגינים? בשטחים אין דבר כזה הפגנה חוקית, בשטחים אין דבר כזה חופש ביטוי. כל ניסיון לצאת להפגנה בשטחים הוא ניסיון שנועד לדיכוי אלים. שטח צבאי סגור, נכון? מותר לצלם. שטח צבאי סגור. אסור לך לצלם. תעלה למעלה, אסור לך לצלם. שטח צבאי סגור, נכון? מותר לנו לצלם. שטח צבאי סגור. אני אשבור לך את המצלמה. כל בן אדם חדש שמגיע להפגנות מקבל תדרוך ככה מאוד זהיר. ואנחנו משתדלים שלאף אחד לא יקבל את חוויית השטחים הראשונה שלו בכפר ניאלין, כי זאת חוויה לא קלה. אל תבעט בו! אל תבעט בו! מה אתה בועט בי? אנחנו משתדלים להתחלק למין צוות של זוגות, מה שאנחנו קוראים לו בדיז,
כדי שיהיה תמיד מישהי מנוסה לצד מישהו לא מנוסה, ויהיה מערכת של תמיכה ועזרה הדדית, שאנשים לא יהיו בהפגנות הללו לבד, יישאר מאחורה, כל מיני פרקטיקות שאמורות לעזור לשמור קצת על הביטחון האישי. אחת המטרות שבגינן אנרכיסטים נגד הגדר נכנסו בעצם למאבק הזה הייתה להפחית את האלימות, כיוון שידענו שההוראות פתיחה באש לפלסטינים ולישראלים הן שונות. בהפגנות שהיו בהם רק פלסטינים, אנשים נהרגו מאש חיה. ולכן אנחנו רואים חייל או איש צבא או איש ביטחון שעשה שימוש מופרז וחורג ופושע בכוח כאדם פגום. המצלמות העצמאיות שלנו, של פעילים חברתיים, של אקטיביסטים, של כל מיני גופים וקבוצות, הוא קריטי בכמה בחינות. אל תדחוף אותי, שמעת? אני צלם, מותר למרביץ. האחד זה באמת להעביר את הנתונים האלה לתקשורת לא עצמאית. הדרך השנייה זה בעצם להפיץ את זה באופן עצמאי, לאור חוסר שיתוף הפעולה של התקשורת. מדוע התקשורת איננה מביאה בצורה יותר משמעותית, יותר חודרת, יותר מייצגת, יותר ביקורתית, את ההתנגשויות האלה בהפגנות מול גדר ההפרדה? אמון עיוור בממשלה, במנהיגות ובצבא הוא תופעה שיכולה להוביל לדיקטטורה ולמשטרים טוטליטריים. בדמוקרטיה, ספקנות הציבור כלפי המדינה וכלפי הממשלה היא דלק חשוב של תהליכים דמוקרטיים.